בוקר טוב וברוכים הבאים מהערוץ. כמו שאתם רואים, אנחנו במתכונת קצת שונה הפעם. אנחנו נמצאים באשלים, בדרום. ירדתי פה עם כמה חבר'ה מטורפים, רופאים מטורפים, לעשות פה את המסלול של הראלי. גם תוך כדי אני אקבל קצת טיפים על רכיבה וניווט. בעיקרון כדי לראות אם אני באמת אצליח לעבור מסלול של ראלי לפני שאני נשם למרוץ של דן קטנוב. אז יאללה, שיהיה לנו אחלה יום, בואו נתחיל. איפה הבורד שלו? החבר'ה האלה זה ההתחלה, אוקיי? בגדול אנחנו עושים סיבוב ככה וחוזרים איתו, אוקיי? 18 קילומטר. אוקיי, אנחנו הולכים לעשות מסלול נקרא אשלים 18, משהו בסגנון הזה. 18 קילומטר של רכיבה בדיונות, מסלול פה של אימון של החבר'ה. מקווה שהם פה יודעים שאני לא רכבל, ואנחנו נתחיל. כן. אתה טועה, אנחנו אחריך, אתה לא טועה, אנחנו הכל בסדר. זה המהירות של ראלי בדרך כלל, וזה המהירות שלי. אז בכל מקרה, כמו שאתם רואים פה, חבר'ה פה באמת חבר'ה מטורפים. כל הקטע פה הוא באמת לנסות לרכוב בחול באזור הזה תוך כדי הניווט, שזה גם חתיכת קטע. המיקום של הטאבלט שלי עדיין לא מושלם, ואני צריך להסתכל למטה הרבה וזה לא נעים לי, אבל גם הרכיבה בדיונה היא לא נוראית. הורדתי את האוויר שלי והגלגלים ב-12 מאחורה ו-14 מקדימה. כאן הפנייה שמאלה. אוקיי, מסלול בעיקרון הוא ישר ולא נורא ונעים אפילו. קטע בו לנסוע פה בראלי בחול. טיפ ראשון שקיבלתי כבר היה גוף אחורה. שנייה, נראה לי אני כבר לא במסלול. אוקיי, פה. כן, זה נראה מסלול. חלק מהסיבות שהגעתי לפה, ואני באמת רוצה להודות לרן ציטון, האיש והאגדה, שבאמת לקח אותי פה
ועוזר לי פה גם ברכיבה וגם בניווט. באמת קצת לא לפחד מלנסוע לבד פה באזור הזה. בסופו של דבר הרלי הוא רכיבה אישית, רק אתה באופנוע על פני התא השטח הזה, ובשבילי התא השטח הזה הוא ממש לא קל. אני בדרך כלל לא רגיל לנסוע על חולות, זה די חדש בשבילי. בעצם הידיעה שאני יכול א' לעבור בבית לנווט באזור הזה מאוד תרגיע אותי. אוקיי, מבחינת הניווט יש לי טאבלט שקניתי ביד 2 שהוא סמסונג אקטיב 3 שהוא די חזק לזעזועים ופגעי מזג האוויר וכאלה. דרך אגב, רוצה להודות בשלב זה לגב התלם שבאמת קצת דיבר איתי על הטאבלט, ויש לו גם סרטון מגניב בערוץ שלו, אתם יכולים לראות אם יש למישהו שאלות על הטאבלט. ובאמת לא צריך ויזה סלולרית שאתה מנווט, אלא רק GPS. החבר'ה האלה, אבל יש לי בכיס טלפון שמחובר כרגע גם בכיתה סלולרית, ורק בשבילי שאני אהיה רגוע. אני פה, המטרה שלי כרגע היא באמת לנווט את המסלול ולנסוע אותו בסבבה בלי להידקע או ליפול. זה לא בטוח שיקרה. יש קטע בנסיעה בחול עמוק נורא שונה מרכיבת אינדורו או כל התוואי שטח שאני מכיר. זה ממש כמו גלישה או סקי. זה משהו שהוא צריך להתרגל אליו. כל האופנוע פשוט גולש לך לצדדים. אבל מתרגלים לזה, זה נחמד דווקא. עלית מאוד לאט, אוקיי? בקצב שלך, אתה יודע, אתה בסדר גמור. אחלה. איזה מטורף פה, יאללה. אתה מבין שאתה מגיע לעליות האלה, אין לך מושג מה יש מאחורם. איזה תא שטח מטורף, איזה כיף. אוקיי, פה עוד מעט פנייה שמאלה לפי ה-GPS. זה קטע שאתה לפעמים רוכב, אתה לוקח בקטע של המסלול ואתה צריך באמת לראות שאתה לא מסתבך עם ה-GPS. הנה הפנייה שמאלה. פה, לא, עוד. אוקיי. לא, זה לא פנייה. ממשיכים ישר? וואלה? קטע, GPS זה טריקי. פה הפנייה שמאלה.
ה-GPS ירד לי שם שמאלה. צריך להגיע לפנייה, לא הגעת. תגדיל את הקוטר, את הזום, אוקיי? מה, איפה? פה? באופרוד? תגדיל את הזום. אתה באופרוד? כן. אתה יכול להגדיל את הזום, נכון? של הזה, אוקיי. כן? ככה אתה לא תפספס את הפנייה. אתה צריך ואתה להגיע עשית, לנקודה, לא אני אגיד לך לפני. מה הוא עשה. הוא נסע אחרי הקולי שלהם. נכון. אוקיי, עכשיו זה השיעור הראשון בניווט. כולם טועים. לא יודעים. רק אתה יודע. אף אחד לא יותר טוב ממך. אף אחד לא יותר טוב ממך. כן. טוב, אני לא בדיוק יודע למה ה-GPS הפסיק לעבוד לי. הוא לא מתעדכן, אבל אני באמת לא הולך לסדר את זה עכשיו במסיבה. אבל אני נסע כרגע אחרי רן. רגע, ה-GPS לא עובד לי. למה הוא לא? ה-GPS הפסיק להסתנכרן. אוקיי, בסדר. מה? אחד המקומות היפים. אמרתי לך, וואו, אתה יודע איפה אתה? וואו. זה הקרן, אחי. זה הקרן. מטורף. תקשיב, זה... זה שונה מקיסריה. אין Hands כמו המדבר, down. אין כמו אתה המדבר. יודע כמה אני בא לפה? זה לא המדבר, זה האנשים שאתה רוכב איתם. עזוב אותך. וגם המדבר. וגם המדבר. אוקיי, רק צריך למרכז את ה-GPS והוא חזר לעבוד. מסתבר שאם עושים זום באופרוד זה לא עובד. איזה אזור מדהים. איזה אזור יפה. האופרוד נותן לך כל מיני נקודות עניין, אין לי מושג מה הוא מקפיץ, זה קטן מדי, אבל על מה באמת הייתי יכול לדעת. לא. אוקיי. יש שם חתיכת הריץ. לא הזיז לאופנוע, אני מת על האופנוע הזה. אני יותר נבלתי ממנו. בואו באמת רגע נדבר על הקוב. אני חושב שאם הייתם אומרים לי לפני חצי שנה שאני עם האופנוע, שאני אנסה להתחרות בראלי, אני לא חושב שהייתי חושב על זה. אבל האופנוע נותן לך כל כך הרבה ביטחון בכל מקום שאתה רוכב בו, ובאמת, כאילו באמת אחרי שעברתי כמה אופנועים, לרכוב פה במדבר עם החבר'ה האלה פה שאני רוכב איתם, זה לא חדשים שאתה רוכב איתם בדרך כלל. חבר'ה באמת רוכבים מעולים, ולרכוב פה במדבר, לחשוב בכלל להתחרות בראלי. להתחרות זה מילה גדולה כמובן, אני לא מתכוון להתחרות, אני לא ברמה הזאת, יותר לסיים בכבוד. אוקיי, תקשיב. מניעים מפה, תסתכל. מניעים מפה, מכבים מפה. איך אתה יודע איזה הילוך אתה? מה יש לזה? שאלת על זה שאלה, אני לא יודע לענות. איך אתה יודע באיזה הילוך אתה? אין פה כלום! לא צריך שזה. חוטים! סע. תקשיב, אם אתה מרגיש שהרגל לא עולה, אז זה לא זה. זה? מוכן? כן. וואו, מה אתה פאק? אוי, ענק. עכשיו ותהנה. תן גז. אוי. אל תפחד. סע. וואי.
שתי פעימות חברים. פחד אלוהים, אבל וואו, אופנוע קל. שכן, כל הרגליים שלי רועדות. הוויברציות של המחדבר הזה זה מטורף. שתי פעימות. אופנועים של 100 קילו, זה פשוט, אתה לא מרגיש את השטח. זה כל כך שונה. וואו. אני מפחד לתת גז. תקשיב, זה משהו אחר לגמרי. אני חושב ברגע שאתה קצת מתאמן ורוכב קצת, קבל קצת ביטחון, באמת יותר נעים, כי סטייל מרגיש יותר טוב מתחילת הרכיבה. באמת לא לעשות טעויות, אבל לא רע. התא שטח הוא לא נוראי. אם אני יכול לעשות את זה, כל אחד יכול. שבילים נורא כיפים. לא יכול עמוק, כל שאתה יכול לנסוע איתו. ראיתי על איזה אבן על 60. בכל מקרה צריך להיזהר פה, כמובן מה שקרה עכשיו באבנים, שבילים מאוד מהירים. כן, אני יכול להגיד לכם שהורדה של לחץ אוויר ומהירות מאוד עוזרת בדיונות. זאת לא המהירות שאני בדרך כלל רוכב. זה מאוד נוח, מאוד כיף. האופנוע מתנהג מאוד ביציבות. יופי. הרבה יותר קל ללמד עם GPS. אין ספק בכלל. אוקיי, זה המגרש משחקים שכולם דיברו עליו. וואה, איזה מטורף. זה לא כזה נורא כמו שזה נראה. זה נראה נורא, זה פעם ראשונה. וואו, איזה מטורף. אם אתה לא תבוא בגז, אתה לא יכול לעשות. זה משהו שיכול להיות בראלי? בטח. כן? יש לך עכשיו בציבות במסלול. נרדמת דורון. המסלול אומר לך, שנייה. המסלול אומר לך עכשיו נגיד בעלייה כזאת, אתה עולה אותה? כן, זה ברור. אין לך פה אמצע. סליחה רגע. במרוץ תעלה, הקודם. תעלה או שאתה לא חוזר איתי באוטו? במרוץ הקודם. היה קטע של עלייה כזאת. שים תחת אחורה. רגע. כן.
איזה מלך. נו, איך היה? על איזה הילוך היית? מה זה משנה? עזוב אותו, הוא בא בגלל. זה הילוך. סע לידי, תעלה איתי, יאללה, תעלה לו פה. רגע, די. מה הבעיה? מה יש לך? רגע, הירידה. הירידה תן גז. אתה נותן גז. גז. לא לסגור את הגז. גם אם אתה חושש, לא לסגור גז. בוא. אתה מוריד גז. יש לך יתרון גובה, ויש לך אופנוע ארוך. אתה לא, כלום, אתה בא, תחת אחורה. בגז. תחת אחורה, בלי ברקס קדמי, אוקיי? שני, גז. גז, גז, בשום מקרה, כן? לא. גז. עכשיו תקשיב, אתה רוצה להאיט את הירידה, אתה סוגר טיפה גז. אתה רואה שהוא מתחיל לעשות לך ככה, תפתח גז, סמוך עליי. נשבע לך, עוד דבר. פתח גז. ברקס בחול, לא נוגעים, אין מה לגעת. אני הבנתי. חופשי נוסע עם ברקס קדמי, נוגע לא בו, פה. אחורה. לא נוגע בו. תשאר איתי. אתה מהר. אז יוטה, אתה מהר עם ברקס קדמי? זה אין ברקס, אחי, תשחרר גז בגז. והברקס שלך זה זה. אבל אוקיי, אנחנו עכשיו. נשאל אותו, ככה אנחנו רוכבים פה. אנחנו לא נוגעים בברקס קדמי בכלל. ושאתה עולה, אם אני רוצה כמו טאפ של מקודם, ברקס, אני נותן קח לך טיפה יותר ימין, היה לך יותר קל במקום לטפס עם כל הרום. תגמור את זה בשליש, אתה יודע מה אני מתכוון? בנקודה הזאת, אוקיי. אוקיי? בגז. קצת יותר גז. שמת לב שבסוף פתחת גז? כן, כן, כן. הייתי רוצה בהתחלה. אתה צריך להיכנס קצת יותר חזק. בסדר? אוקיי. תרגיש בנוח, תיכנס קצת יותר חזק. זה הכל. אוקיי, אוקיי. אני לא מאמין שירדתי את זה. איזה כיף. איזה מטורף. אתה מסתכל, אתה רואה את הירידה? יואו! לחצת ברקס. לא לחצתי ברקס. אורי. יכול להיות. טוב, עושים את ההקפה שוב. פעם בלי ה-GPS, אני מנסה לעקוב אחרי החבר'ה. אחרי שעושים את העלייה המטורפת שעשינו מקודם, פתאום העליות הקטנות האלה נראות פחות נוראיות. אני יכול להגיד גם שהמהירות שלי עלתה בסיבוב הזה.
היה אש.